ושלום לכולם, כאן איתי. והיום אנחנו בעוד פרק של Survival Games, פרק עשירי, אם אני לא טועה. כן, נהיה פרק עשירי. היום אני רוצה לדבר איתכם בפרק על ה-giveaway. מה שקרה, למה מחקתי, מי ששם לב, אני מחקתי את הסרטון. אני אעלה את הסרטון, אני אעשה אותו שוב, אבל אני מחקתי אותו בגלל כמה סיבות. סיבה אחת, עבר איזה שלושה ימים ככה, והיה לי 80 צפיות, שזה כלום. שלושה ימים, 80 צפיות, והיה לי איזה 30 תגובות. כן, ובמשתמש מיינקראפט המקורי, תוך, אם אני לא טועה, תוך יום, היה לי 100 ומשהו צפיות. לאן אני הולך? כן, אז אני חשבתי שאני קניתי את הקול אוף דיוטי, וחשבתי שיותר יאהבו את זה מהמיינקראפט. אבל כמו שאני שמתי לב, בקושי היה לי צפיות, בקושי דברים, בקושי כלום, כאילו בקושי צפיות, בקושי תגובות, בקושי לייקים. אני קניתי את זה סתם, כאילו. אני לא מבין שכאילו סתם קניתי את זה ואין לי מה לעשות עם זה, כי גם לי יש אחד Call of Duty Ghost. אז עם השני רציתי לעשות לכם, ואני ממש עצוב שזה מה שקרה, שסתם בזבזתי כסף. אני רציתי שזה יהיה לכם. ממש לי. אני רציתי שזה יהיה לכם, ובסוף זה מה שיצא. אני מקווה שבסרטון הבא שאני אעלה שוב פעם, אז מה הוא עושה? הוא יכול עליי? אז אני מקווה שבסרטון הבא שאני אעלה על הגיבווי, אז קצת תבינו את המשמעות, שגם אני יוצאתי על זה כסף, מהכסף שלי, ואני באמת רוצה שלכם יהיה טוב, באמת אני רוצה להשקיע בערוץ, כמה שיותר לצופים שלי טוב, שיהיה להם כמה שיותר מעניין. אני מנסה לעלות סרטון כל יום, לפעמים אני לא מצליח לעלות כל יום, בגלל שלפעמים אין לי מה לעלות, כי אני רוצה לעלות דברים מעניינים וכיפים, ולא סתם משעממים. אז לאכול לי כרגע, יש לי 71 סאבים, שתודה לכולם, ממש אני מעריך את זה, ותודה לכל אחד שנתן את הסאב, אני לא אחזיב אתכם. אבל כן, אבל מה שאני מצפה שבגיוויי, לפחות שאני גם מפרסם את זה בסקייפ שתהיה בתיאור של הסרטון, אני מפרסם שם לפעמים פרקים שעולים, מדריכים. אני באמת רוצה שלכם יהיה טוב, שיהיה לכם כיף, שתבינו מה אני עושה. כי אני לא מאלה שבסדר, אני בסרטון, מה שיהיה, יהיה צפיות, יהיה תגובות, לייקים, אני לא רוצה שזה יהיה ככה. אני רוצה גם ממש, אמרתי שיש לי הפתעה לספיישל 80 סאבים, שאני עושה סדרה חדשה, סדרה של, שאני משחק עם סאבים שלי. כבר כמה שעבודי, אז הסדרה הזאת תתקיים, שלי 80 סאבים, עוד 10 סאבים. אני ממש מקווה שיהיה לי. כאילו כל פעם שיהיה ספיישלים זה יהיה דברים כיפיים. בספיישל 55 סאבים, אני מצליח לעשות אוטו לערוצים קטנים כמו שאני נגיד. חכו שנייה. טוב, אז חזרתי. הייתה לי בעיה קטנה. כן, אז הסרטון הבא יעלה היום, יום רביעי. אני לא יודע מתי הסרטון של הגיבורי של הקול אוף דיוטי גוסט יעלה. אני מקווה שהוא יעלה או היום או מחר. רגע, בואו, יש בליץ סטאר.
איזה משחק גרוע. בוא נראה פה בליצר, ואז הנה אני אקח לי אקספי על הבור. כן, אז אני מקווה שבגיבורי שבסרטון הבא יהיה לי הרבה צפיות. אני מקווה שכולם תראו את זה. מה? רק? אז אני לא אכזב אתכם, אז גם אתם אל תאכזבו אותי. אני עוד יש כאן מישהו? אני עוד מתכנן כל מיני דברים כיפיים, אבל אני אוכל לעשות אותם רק אם אתם תאפשרו לי. רגע, לא! מה יש לזה? מה, הוא חצוף? אז כן, אני אוכל לעשות את הדברים רק אם אתם תיתנו לי לאפשר את זה. כאילו אה? מה, אין פרוטקשן? מה, אין פרוטקשן? מה? טוב, אני חשף לי עוד פרוטקשן. אני מעדיף את הפרוטקשנים. וואה, יש לי הרבה רמות. טוב, בואו נלך לרוב. בואו לספאון. הלאה, אז עכשיו באמת נתחיל להתמקד בסרטון. אמרתי את מה שיש לי להגיד. אני מקווה שזה באמת יעזור, שלא סתם אמרתי את כל זה לחינם. הלאה, בואו. וואה. בזמן האחרון יש לי טון הירידות FPS. יש לי טון הלאגים. חייב לפנות דברים מהמחשב דחוף. טוב, חבל שאין לנו קשת. יש לנו אבל חצי ספיד, זה טוב. אני אומר שנרד לעיר העתיקה, איך אני קורא לזה. למרות שעכשיו המצאתי את השם הזה, אבל בסדר. המיקרופון החדש שומעים אותי בהרבה יותר חזק. כאילו במיקרופון הקודם שלי, היה לי גם, לא היה לו מעמד כזה, הייתי צריך להחזיק אותו איכשהו מעצבן כזה. ועכשיו זה שומע אותי יותר טוב. יותר, בוא נגיד, יותר משוכלל המיקרופון הזה. טוב, יש לנו קצת רעשי רקע כאלה, אתם מכירים את זה? זה קצת, אבל אני לא יודע אם זה מפריע כל כך. כאילו זה קצת מפריע הרבה, אבל זה לא יודע, מפריע קצת. טוב, איפה האנשים? מה זה? 7 אנשים שנתיים, אף אחד לא רק אף אחד. טוב, אני אשתה לי 7... לא! מה? זה המהיר. לא! אל בזבז את כל... מה? וואה. עם מלא מאיפה הוא בא לי. חושב... עם מלא, לא. מה שאתה רוצה את זה לך כסף? תעזוב אותי. היה בן בלי עריכה. הלך מני! אתם בלך! מה הוא רוצה שאני אביא לו? אך, בוא נתחבא לו! אימאלה, תרוץ! תרוץ! לא! אני רואה את השם שלו נראה לי. הלאה, בואו נעשה ריג'ן ואז נקפוץ עליו עם החבר שלו, ויש כאן עוד אחד. איפה? אמא, אני מפחד. מאיפה הוא בא לי פתאום? הנה, אמא. בוא ימינייק, בוא. לא, ימינייק! אך, איזה... חנן. זה חננה. הופה, איפה אני הולך? איפה הספאון? אני לא יכול.
בא עוד אחד, חבר שלו כמו... איפה הוא? שטר. הוא חושב שהוא יכול לגמור אותי עם חרב מגולד? כאילו... מה, הוא דפוק? לא, אני מפחד שמישהו יבוא להרוג אותי. בוא, הלאה. איך אני הולך? עוד אחד! גם הוא רוצה למות, אני רואה. מה? זה לא פגע בו? תשמעו, אני הכי אפס בצליפה בעולם. הופה, הופה, מה שלך להציע? הייתי צ'ספיק מגולד שלך. או שאני עוזה. אני עוזה צ'ספיק מגולד. איפה הספאון אבל? הופה, דף מאץ'. לא, היה לו איזה מגולד, לא? צ'ספיק מגולד, לא, אני אומר לכם. אני לא עזיתי. זאת הספינה שמדברים עליה כל הזמן. אומרים, אני בספינה, אני בספינה. מה, איפה הוא? איפה אתה מטומטם? איפה הבן אדם? מה, הוא אמיתיך? הוא אמיתיך? הוא אמיתיך. אל תעשה לי ג'י. גוד לק. כן, אתה. לא, מה אתה שותה? מה אתה אוכל גולדן אפל, אה? הופה, אחד מת. השני. הופה. זה מה שאני מדבר. טוב, כמו שאתם רואים, 105 ווינים. את ה-100 ווינים השגתי לפני יומיים, נראה לי. כן, לפני יומיים. כמו שאתם רואים, קילי, קוינס, אני לא יודע אם אתם רואים או שזה חתך את המסך, כי זה לפעמים מה שקורה לי. טוב, אז אני אסביר לכם למה אין לי אינטרו. הסיבה היא שנמחק לי האינטרו. לא יודע איך נמחק לי. לא יודע, אני לא נגעתי בו. אבל מה שכן, עושים לי אחד חדש. יותר טוב. אז עד לכאן הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק. אם אתם רוצים להמשיך להתעדכן בערוץ, תנו סאב, ואני גם מי שחדש בערוץ, אני מעלה מדריכים, מיינקראפט. אני רוצה גם לעלות משהו אחר, מיינקראפט. פשוט אני... יש לי כל הדיוטי גורס שאמרתי, אני פשוט כזה גרוע. אני כזה מאפן ש... הופה. אני כזה מאפן שאני לא רוצה לעלות. אני עושה בשביל הכיף, אתם יודעים. אז מה רציתי להגיד? טוב, אז ניפגש בפרקים הבאים. אז יאללה ביי.